זה נושא כאוב. כן, נורא. קשה גם לצלול אליו. כן, כן. חכו מה קורה לי אחרי התוכנית. גם בתשע בבוקר, כאילו, לא בחרתם נושא יותר כבד. תקבלי הרבה טלפונים. אני כבר שמה לב ש... לא, שאחרי שאנחנו מקליטות את זה, אני פשוט סמרטוט עד הלילה. ניקור אורי, מה זה בעצם? זה בקוף? זה בחף? ברור שזה בחף. מה קורה לילד מנוכר, להורה מנוכר? כמה כאב יש שם? לאן הולכת האהבה של ילד שמנותק מאבא, מאמא, בדרך כלל בגלל סכסוך משפחתי, שאחד הצדדים מושך את הילד אליו? לאן הולכת האהבה, זיכרונות הילדות? מה קורה בחוויות הנפשיות של ילד שמתגעגע בעומק נפשו לאבא או לאמא? מה הוא עושה שם? נמצאות איתנו כאן שתי נשים מופלאות. אחת אימא שהייתה מנוכרת מילדיה, וזה נגמר. אחת ילדה שנקרא בעצמה, וזה נגמר. נמצאת איתנו ענבל שני גרינברג. שלום. שלום. זה כיף שאת כאן. זה כיף לי. שהפכה אימא שני פסיכותרפיסטית בעצמה, אבל... למשהו כמו הורים ותומים של עולם הניכור בארץ. נדבר תכף על הכאב, על העומק, על השנים שאין, ועל השנים שאחר כך כל כך יש, ומה עם התהליכים שמשפחה כזו עוברת. נדבר עם אורטל רחל פרנקל, ילדה שבעצמה נקרא, ועברה ילדות לא פשוטה, והנה היא כאן איתנו, אחרי ששנים רבות חלפו, ומשהו שם נרפא. שלום יקרות שלי, ואיזה אומץ לבוא לכאן. בשמחה. תעזרי לנו שנייה, ענבל, עם ההגדרה אחת ולתמיד של מה זה ניכור הורי, כי גם היום כשהשנים חולפות, אני שואלת הרבה אנשים שהם מאוד מעניינים, ניכור הורי? לא כולם יודעים לשים ממש את האצבע על הדבר הזה. תני לנו. אז אני אגיד אולי למה... תופעה כזאת שכבר מתחילים לדבר איתה לפחות ב-40-50 שנה האחרונות, עדיין אנחנו לא מכירים אותה, או אנחנו לא יודעים מה זה בדיוק. הסיבה היא שניכור הורי היא תופעה מערכתית בתוך משפחה. יש כל מיני דרכים להסתכל עליה. אני אבחר אולי לתת את ההגדרה מנקודת המבט של הילד, כי בעיניי הוא הקורבן הכי משמעותי של הגנום האנושי הזה. ונקודת המבט היא של הילד, שילד במצבי ניכור הופך להיות מפוצל, ואפילו נקרא לזה לוקה בהפרעה התקשרותית, כתוצאה או ממניפולציה פסיכולוגית, או מברית, מלכידות פתולוגית עם הורה אחד, ודרדור לתחיית קשר ואפילו מחיקה מוחלטת של ההורה השני ללא הצדקה. זה חייב לבוא או בדרך כלל בא כשיש סכסוך בין ההורים? אז אני חייבת להגיד שכדינמיקה משפחתית פתולוגית, אנחנו נמצא אותה ואני רואה יותר ויותר בקליניקה שלי גם במצבים אחרים לגמרי. זאת אומרת, היא קיימת בתוך משפחות עמוק עמוק ולפעמים גם לאורך הדורות. לא בהכרח יוצאת מעל פני השטח עד שלא קורה משהו. וואו. ולכן מצבי גירושים או פרידה או מצבים בהם יש פיצול של הבית, מציפים אותם מעל פני השטח והופכים להיות הרבה יותר ברורים. הנתק שמתחיל מאוד נפשי פנימי, הופך להיות מאוד חיצוני ונוכח. ואת בעצמך נוכרת משני ילדייך, אנחנו תכף נדבר על זה, כי אני רואה כל הזמן את אורטל מהנהנת כשענבל מדברת. ספרי על עצמך קצת. את גם מרצה בנושא ואת גם מטפלת. כן. קודם כל, אני גיליתי בכלל על הניכור לפני, בדצמבר 20, שנה שעברה בעצם, שפגשתי במקרה, למרות שאין מקריות, את עורך הדין סופי ספקטור, והיא סיפרה לי מה היא עושה, ואז סיפרתי לה קצת על הסיפור חיים שלי, אני אפילו לא זוכרת למה, ואז היא אומרת לי, אורטל, הכירתי את מנוכרת. ואז כשהבנתי בכלל מה זה אומר, אז עשינו כנס בנושא ניכור הורי.
ונפלו לי כל כך הרבה הסימונים על הפחדים שלי ליצור קשרים עם אנשים, על בעצם על מה שחוויתי בילדות, כי כל כך כעסתי על עצמי, וגם הרגשתי מהסביבה ששופטים אותי, שאני לא בקשר עם אמא שלי, וגם היו תקופות שאני לא הייתי בקשר עם אבא שלי, היו הרבה ניתוקים גם שם, מבחירה שלי, וגם היו רגעים שגם מבחירה שלו. וכשאני מסתכלת לאחור, ואת מסבירה שוב מה זה ניכור הורי, מפי ההגדרה, אז זה לא שרק אדם אחד ניתק את הקשר, זה ממש משפחה שלמה שמחקה את אמא שלי. עכשיו, היה איזשהו שלב כשגיליתי את זה, שזה מה שעברתי, ששם באמת התחיל הריפוי המשמעותי, כי זה הייתה נקודה שאמרתי, אוקיי, אני לא משוגעת. כל מה שהרגשתי וכל החרדות שהיו לי, בכלל לא באשמתי. פתאום הסכמתי להגיד, כן, אני קורבן. כן, אני קורבן. הייתי מאשימה את עצמי. זה בהבנות של רטרוספקטיבית מה שקרה לך. אבל ספרי על מהלכים פשוטים של ילדה, ומה בעצם החיים הביאו אותך כשהיית קטנה. כל זה התחיל מגיל 3.5, שההורים שלי התגרשו, והייתי תקופה של כמה חודשים אצל אמא שלי, ואז אבא שלי עזב את הבית, וקרו שם כל מיני דברים, הגדירו את זה כהזנחה, ובסופו של דבר אבא שלי רצה מאוד להגן עליי. והוא החליט, וגם סבתא שלי, שזאת אימא של אימא. והם עשו שיתוף פעולה ביניהם, שזה נדיר, אבל זה שיתוף פעולה ביניהם, זה ממש נדיר, אבל זה מה שהיה. יחד עם הרווחה, מה שכולם היו ביד אחת, להוציא אותי מחזקת אימא. אז הם החתימו אותה על מסמך לשלוח אותי למשפחה זרה, משפחת אומנה. בסופו של דבר, ברגע האחרון, סבתא וסבא החליטו לגדל אותי, ממש בדקה ה-90, עכשיו, כשאני אומרת סבא, סבא שלי זכרו לברכה, הוא לא היה, אני אקרא לזה הסבא האמיתי שלי. אני גיליתי את זה רק אחרי כמה שנים, בגיל 10. הוא גם לא אבא של אמא. זאת אומרת שכשגם אחר כך בדקתי את העניין של הניכור, הבנתי שגם אמא שלי עד היום מנוכרת על ידי אבא שלה הביולוגי. הוא לא מוכן, הוא לא רוצה קשר. ובעצם אני זוכרת המון חוויות במהלך החיים שלי שאמרו על אמא שלי דברים מאוד מאוד קשים עד היום. במצב שגם כשהייתי רוצה איזשהו קשר, אז תמיד הייתי מרגישה שאם אני מתקשרת ואני רוצה ללכת לראות את אמא שלי, אני כפויה טובה. זאת אומרת, היה מין תחושה פנימית כזאת, שאם אני בקשר עם אמא שלי, וגם כשהייתי מגיעה לאבא שלי, גם הרגשתי את אותה תחושה, אז אני כפויה טובה, ואם אני לא הולכת, אז אבא שלי כועס עליי. אמא שלי פחות תקשרה, עד לפני 3 שנים. וזה הייתה כל הזמן תחושה להיות בין הפטיש לסדן. זה ממש הרגשתי שהם כל אחד מושך לכיוון שלו, ואני לא יודעת בכלל מי אני. אין לי אישיות. אני ממש הרגשתי שאין לי אישיות. ואני גם זוכרת המון פעמים, רוב חיי, עד שהתעוררתי נקרא לזה, שהייתי מדברת מגרונם של מבוגרים. הייתי מגיעה לאבא שלי ומתיחה בו האשמות על דברים שסבתא שלי בכלל אמרה לי עליו. והיו גם שיחות עם אמא שלי, והייתי מתיחה בו האשמות על דברים ש... המבוגרים היו אומרים לי עליה. זאת אומרת, לא ידעתי באמת, לא היה לי איזשהו בירור להבין, אוקיי, איפה הקול שלי? מה אני באמת הרגשתי? ואז עבודת הבירורים הזו התחילה בגילים הרבה יותר מאוחרים. נקרא לזה בגיל 18, כשהתחלתי להבין שלא יכול להיות שיותר מאדם אחד או שניים אומרים שמשהו לא תקין אצלי, שאני מלחוצה ואני מלחיצה וכל מיני דברים. זה היה בגיל 19 בקורס צינים, שראיתי שאני ממש מצליחה ליצור קשרים בהתחלה מאוד מאוד טובים, ואז ככל שמתקרבים אליי, אני שוברת את הכלים, אני לא יכולה להכיל את זה. לא יכולה להכיל את כל האהבה הזאת, היום בדיעבד אני יכולה לנתח את זה. אז אמרתי, אוקיי, משהו אצלי לא בסדר, בוא נבדוק. את מתארת בעצם... מה קרה בתוך לב של ילדה עם הבלבול הזה, או איך מונחות המערכות ההיקשרות שלנו בינינו ובין אחרים? את מתארת היום כגדולה את מה שהיה שם בתור ילדה, שזה משך לשם, זה משך לשם, ובעצם סיפרנו לעצמנו סיפור, נכון. שהוא בכלל סיפור של המבוגרים, וחזרנו על עצמנו. אבל בעצם מה שמבחוץ היה נראה, זה שסבא וסבתא מגדלים אותך, סבא שהתחתן בכלל עם סבתא, הוא לא היה אבא של אמא,
ואין לך קשר עם אמא. חכי שנייה, זה מה הנושא של הנראות המשפחתית מבחוץ, כי נכנסת למה עובר הלב של ילדה שם, ותכף נגיע לזה בוודאי בעומק. אז אם בא, את אמא מנוכרת. אני כבר לא קוראת לעצמי ככה, אבל היו שנים מאוד מאוד קשות שזו הייתה חוויית החיים שלי. מה היה? התחתנתי עם אבא של הילדים שלי, ובהדרגה נחשפתי לסיפור שלו, וידעתי שבהיסטוריה שלו יש גירושים קשים ונתק קשר מאימא, אבל לא הבנתי מה המשמעות של הדבר הזה, והאמת היא שהוא היה איש מקסים ולבבי ואוהב ומסור מאוד מאוד, וניסינו והבאנו לעולם תאומים. ועוד לפני שאני יולדת את הילדים האלה ובכלל מבינה מה זו אימהות, כבר משהו בנושא הזה של קשר הורי ילד מתחיל להעסיק אותי, ובלימודי הפסיכולוגיה שלי אני עושה מחקר על זה, ואחר כך אני נכנסת להיריון ואני לומדת תואר שני ואני עושה שוב מחקר על זה, ואני מתעסקת בנושא הזה מאוד מבלי להבין למה. וואו, איך לפעמים בורא עולם שולח איתותים ממש, כאלה. ממש. את צריכה לדעת את זה. את לא יודעת, אבל את עכשיו באקדמיה של החיים של עצמך. כן. ו? והניסויים שלנו עולים על סרטון, ואנחנו מתגרשים. תאומים שלי ילדים צעירים מאוד. ולכמה הם היו אז? 4. ואני מהר מאוד מכירה בן זוג חדש, ופותחת מה שנקרא פרק ב', ואנחנו ככה טובים מאוד בעדינות את הקשר המשפחתי הזה, והתמונה שמצטיירת, תמונת חיי, נראית מאוד אידילית. תמיד אני בהרצאות שלי שמה תמונה כזאת של כולנו, והיא תמונת מגזין. ואני אומרת, אלה היו חיי. הייתי מבורכת מאוד בפרנסה ובמשפחה ובהישגים ובאהבה. תבינו מאוד בעדינות את הקשר הזה, ואביהם של הילדים שלי מתנגד נחרצות. אנחנו נאלצים ללכת לבית משפט, לקבל אישור. כדי להעביר את הילדים בית ספר, להעביר אותם בית. לבן הזוג היו ילדים משלו שבאו לגור איתכם? כן, כן, הוא היה במשמורת משותפת, זאת אומרת, לעידו בן זוגי יש 3 ילדים, והם גרו איתנו לפחות מחצית מהזמן בבית, ולכן גם עשינו עבודה מאוד עדינה, שגם ליצור את הקשר בין הילדים, לייצר תשתית שתעבוד במשפחה המשולבת הזאת. אבל זה לא עזר לנו. כי מה קורה פתאום? כי הרבה פעמים מה שאני מסבירה להורים שאני מטפלת בהם, זה שילד גדל על קרקע. וכשההורים מאוחדים בקרקע הזאת, אז היא קרקע בטוחה. וכשההורים במצוקה או רבים בקרקע הזאת, אז היא רועדת. אבל כשמתפצל הבית, מתחילה תהום. וכשאני הסתכלתי על התמונה המבורכת שלי, אני ראיתי את הקרקע שלי. אבל הילדים שלי החזיקו רגל אחת פה, ורגל אחת פה. כי זה אבא שלהם. נכון, והם לעולם יחזיקו רגל אחת פה. ורגל אחת פה זו בריאות נפשית של ילד, שיש לו 2 רגליים. ובמצבי ניכור, אם אני מתארת לעצמי את האדם מפסק רגליים, אז תנסו לחשוב כשנהיית כזו תהום. ילדים לא מצליחים לשרוד אותה. והנפש בשלב מסוים בוחרת בחירה טרגית, אבל נורמלית. כדי להגן על עצמה? כדי לשרוד. כדי לא להתפרק. את עושה לי עכשיו הבנה שאת יודעת, יש את מסכת קידושין, איתה מתחתנים, ויש את מסכת גיטין, איתה מתגרשים. וכל המחשבה היהודית היא איך להגן על הילדים, כי הם נפשות רכות שצריך לשמור עליהם. אז את אומרת, ילד, הילדים שלך, אם ניכנס לנושא הפרטי שלך, הגרוש שלך מתנגד למעבר המשותף הזה, ויוצר, אני אשמח שתסבירי לנו, יוצר מצב שהילדים הופכים להיות נגדך, אמא שגידלה, אמא שעשתה סנדוויץ' בצהריים. מה, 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 מה קורה שם? עד למצב שהם לא מוכנים לאכול את האוכל שלך ולא מדברים איתך. עד למצב שהם עוזבים יום אחד את הבית, ואצלנו היו מעט מאוד נורות אזהרה, שזה חלק ממה שנורא קשה, הילדים האלה. הרבה פעמים מסתובבים עם המצוקה האדירה הזאת בפנים, לא כולם מוציאים אותה החוצה. אני לא ראיתי. לא ראיתי סימנים. אם אני הולכת אחורה, גם היום, עם כל הידע והמקצוענות שלי, הם דקים דקים והם ספורים ככה. הם ידעו מאוד לשמור עליי. הם שמרו עליי מהדרמה שהתחוללה להם בפנים. וזה רק מראה לנו כמה ילדים נועדו
להיות ככה עם ההורים שלהם. כמה הם שומרים, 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 עד שהם לא יוכלו יותר להחזיק. ומה קרה? ויום אחד הם עזבו את הבית באיזה ערב, ולא חזרו יותר. ומהר מאוד, מה שקורה בהרבה מאוד במצבים האלה, אני קוראת לזה המפץ הגדול, שלפעמים הוא אירוע סתמי. כמו מריבה על טלפון, כמו עונש, כמו ברוגז קטן, שנהיה כמו כדור שלג להידרדרות שאין ממנה דרך חזרה. והחומות מתחילות לרדת במהירות מאוד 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 גדולה. הטלפונים נחסמים, מפסיקים להתראות, מפסיקים לבוא. זה לא קורה אצל כולם, יש כאלה שזה מתחיל לקרות בתוך הבית, אצלנו הם הלכו ולא שבו. הם הלכו אליו? הם הלכו הבית לאבא, כן. ו? ולא חוזרו. מה זאת אומרת? הלכו לבית ספר למחרת, כן. הם יצאו עם הפיג'מות ותיקי הבית ספר, והלכו לבית ספר למחרת, ולא חוזרו הביתה. אז התחלת לצלצל, לחפש אותם? והטלפונים חסומים. ומה את מבינה? אני מצלצלת לבית הספר, אני עוד לא מבינה. מצלצלת לבית הספר בתמימות. תמימות, אני מחייכת, כי אינפנטילית. מצלצלת לבית הספר ושואלת איפה הילדים, ואומרו לי, לקחו אותם. לקחו אותם בית הספר. אז אני מצלצלת לאבא, היא יכולה לקחת אותם מבית הספר. ולא עונים לי. ואני נוסעת הביתה, ודופקת בדלת, ולא פותחים לי. ולמחורת מצלצל קצין משטרה, ואומר שיש תלונה במשטרה על הזנחה והתעללות, ואני מוזמנת. ומתחילה סאגה, שלצערי, מהר מאוד אני מבינה, שזה לא מעידה קטנה ביחסים, זה לא, זה צונמי. ואני מבינה את זה, בגלל שהכרתי את אבא שלהם. וידעתי מה עבר עליו בתור ילד. ידעתי שמציאות כזאת של ילד שניתק מהורה אפשרית בעולם הזה. כאילו מספרת לי מדע בדיוני, אבל זה הכי אמיתי שיש. נכון, מדע בדיוני משום שאתה בתמימותך, ואז עוד הייתי תמימה בעוד הרבה מובנים, אתה חושב שמה שאתה מרגיש מבפנים, כל העולם מסביב יבין מאוד מאוד מהר, והמשטרה תתערב, והרווחה תתערב, והשופט תתערב, ואתה מנסה לאחז באמת, באמת שלך. והחומות נופלות גם שם, הרווחה אומרים לך, תפני לבית משפט, המשטרה אומרת לך, אנחנו לא מביאים ילדים מההורה שלהם בניידת, ואת אומרת, אז מה אני עושה? זה לא נתפס. עכשיו, את אימא לילדים, את יכולה לדמיין את האפשרות, שמהרגע להרגע, אין לך דרך ליצור איתם קשר? לא. נכון? אז אני למחורת הולכת לבית הספר. הם הרי הולכים לבית ספר. ויוצאת אליי היועצת. ואומרת לי, אני מבקשת שלא תיכנסי, שלא יהיו דרמות. אמא שלהם. אני. כן. אני, היא מכירה אותי. ואני מסתכלת עליה ונופלת לי הלסת. ואני אומרת לה, את מכירה אותי? מה זה לא להיכנס שלא יהיו דרמות? זה ילדים שלי בפנים. היא אומרת לי, כן, אבל אנחנו קיבלנו הודעה שנושא בטיפול משטרתי, ואני לא, אני הילדים במצוקה, אני לא רוצה שיבצחו דרמות. ואני מסתכלת עליו, ואני לא מאמינה שזה מה שאני שומעת. אני אומרת לילדים שלי פה, את מכירה אותי. היא אומרת לי, אני מצטערת, יש לי מחויבות, אני רוצה שהבית ספר יהיה מקום בטוח. אני מבינה למה היא עשתה את זה, ועדיין בחוויה ההורית, אתה לא מצליח להבין שזו המציאות. וואי, אני מנסה לדמיין מה עובר לך בתוך הלב, מוח. הוא לאט לאט מתפרק לרסיסים עד אבק. עד אבק. אני תמיד אומרת שאת הלב שלי, אני לשתי בקמח ובדמעות. וואי. ובניתי אותו בחזה, אבל ברגע הראשון הוא נהיה אבקה. אבקה. מה את עושה? אני רואה שופט אחרי 5 חודשים של המתנה. שאת לא רואה אותם. לא מתקשרת אליהם. ילדים שקמו בבוקר ונעלמו. נעלמו. נעלמו. עוברת עם האוטו, יושבת מחוץ לבית ספר, מסתכלת מסורת. עושה כל מה שאימא יכולה לעשות, אבל זה כמו שעל הר סיני. לא יכולה להגיע לילדים. כשאימא זה הדבר שמחתל ומנקה ושואל חביתה או לא. אתה מסתכל בעיניי ומלטף. הם רואים אותך מחכה שם? הם רואים. מה הם עושים? הם רואים, הם בורחים. הם בורחים, ובשלב, וככל שהחודשים עוברים,
ההתנהגות הופכת להיות מאוד פוגענית. הנפש, אפרופו ההישרדות שלה, היא דוחקת למעמקים מאוד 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 עמוקים את הצרכים האמיתיים, את האהבה, את הזיכרונות, את הרגש, והילדים הופכים להיות אטומים, ואפילו סדיסטים, אני אגיד מילה מאוד קשה, תוקפניים, פוגעניים, אלימים. כי הם מקבלים טפטוף מהצד השני כל הזמן. אני חייבת להגיד שיש לי ראייה קצת יותר רחבה לנושא הזה היום, וניכור לא מתפתח רק כתוצאה מהסתה. הרבה מאוד פעמים הוא דווקא מתפתח מפתולוגיות, מממש מערכות יחסים פתולוגיות, מהורות פתולוגית, שלא תמיד רואים אותה, לא תמיד היא נאמרת במילים. היא הרבה מאוד פעמים היא בשורשים של הקרקע, היא מתחת לאדם, היא בניואנסים. הילדים שלנו בשלב מאוד מאוד מוקדם לומדים לקרוא את המיינד שלנו, להבין אותנו. זה חלק מהלכידות הזאת, ככה הם לומדים את העולם. נכון. ככה הם לומדים לשרוד, ככה הם לומדים לייצר את הקשר הזה של מי שצריך להציל אותם. הם לומדים לקרוא אותנו, ולכן כשיש הורה שהלכידות הזאת היא לא בריאה, ואם תרצי אני אספר קצת על לכידויות כאלה לא בריאות, הילד קורא שכדי לשמור עליה, הוא צריך לעשות משהו, צריך לתת אתנן כדי שזה יישמר, כי אחרת הוא עשוי לנטש. אז חכה שנייה עם בעל, כי זה מאוד מעניין אותי לדעת, אבל בטוטל של נתונים יבשים, מה שנקרא, כמה שאפשר להגיד כאן יבש, את לא רואה אותם, לא מתראה אותם, לא מתחבקת איתם, לא נותנת נשיקה, מעל שנה וחצי. אורטל, את שומעת את זה. ספרי על הניכור אצלך. הניכור אצלי היה, אני אדבר על הילדות המוקדמת, בהרבה מאוד מילים מאוד מאוד פוגעניות, בעיקר כלפי אמא שלי, עד למצבים שלא, כל המשפחה לא מזמינה אותה לאירועים משפחתיים. רגע, שנייה, תעשי לי סדר בראש. את גדלת אצל אמא, עד גיל 3.5? בערך חצי שנה אחרי הגירושים, ואז הוציאו אותי מהבית. אל הבית של סבתא. כן. ואז בגיל 4 וקצת, אמא שלי התחתנה שוב, וסבתא שלי עשתה ניסיון לראות, אולי כן תוכל לגדל אותי. חצי שנה גדלתי אצלה. בזמן הזה אני הייתי מנוכרת על ידי הבעל השני שלה. גם מילים ו... סוג של די הכריח אותי לקרוא לו אבא, כשהוא לא אבא שלי ואני לא הסכמתי, ואם לא הייתי קוראת לו אבא אז אולי היה נותן לי דברים. והרווחה היו במעקב עליי, וראו שמשך חצי שנה לא היו שולחים אותי לגן, רק בימי שישי. והחליטו שוב להחזיר אותי לסבתא וזהו, ולא לא לתת לי יותר לגדול שם. ובזמן הזה היו, ממה שאני זוכרת, היו הרבה מאוד... מילים קשות והתחות של האשמות, ברגעים שהייתי מדברת עם אמא בטלפון מדי פעם, הייתי כמו פסיכולוגית של כולם. הייתי מקשיבה לכולם, סופגת, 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 ואז באיזשהו שלב אני זוכרת שפשוט כבר לא עדפתי לא לדבר איתה, ועם סבתא שלי הייתי מאוד מתחבר למה שאת מתארת. לא הייתי מראה אפילו כלפי חוץ שאני... רוצה משהו, מבקשת משהו, הכל היה בתוכי. בכיתה ד' היה גבול כמה כעס יכול להצטבר בתוכי, והיו לי ממש בעיות התנהגות בבית ספר. נהייתי אלימה. כי היה בי, היום אני יכולה להגיד שהיה בי המון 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 זעם, ואז המורה עשתה לי שיחה יחד עם סבתא שלי בספרייה, ואמרה, אורטל, אם את ממשיכה להרביץ, אז אני אצטרך לשלוח אותך למוסד, לתישה. לא, אין סיכוי. ואז הבנתי שהעולם מקבל אותי רק אם אני ארצה. אז התחלתי לרצות. התחלתי להצטיין בלימודים. שוב, ספקתי, ספקתי, ספקתי בצורה, באמת ניהלתי הצגה מדהימה עד גיל 18. בזמן הזה התפתחו גם בעיות בריאותיות, הרבה כאבי גרון, כאבי אוזניים, הייתי חולה המון. כל הזמן הזה את מתגעגעת לאמא? את חושבת על אמא? את
מקבלת מסרים שאימא היא לא אימא טובה, שאימא לא מגדלת אותך, כי עם איזה ידע את גדלה על אימא? אימא מפלצת, זה הידע. וגם היה את הידע הזה גם על אבא שלי. זאת אומרת, אמנם הוא כן היה נוכח, אבל אני זוכרת רגעים שהיינו נוסעים, אני אספר על כמה רגעים כאלה. היה איזשהו רגע שאנחנו באוטו, ואני מאחורה ובת הזוג שלו מקדימה, ואני אפילו לא מבקשת לפתוח חלון מרוב ש... זה חם לי, ואני לא מבקשת. לא מבקשת. כי כלום. אין לך רצונות. אין לי רצונות, אני בהשתקה, בהשתקה. ואני זוכרת שהיה איזשהו שלב שישבתי לידו, ברכב, בנסיעה, והוא כעס עליי, אומר לי, אורטל, אני לא יודע, אני לא מכיר אותך, את לא מדברת איתי, את מתעלמת ממני, את פה לידי, אבל ממש כעס עליי שאני לא מדברת איתו. ולא לא, לא הייתי מגיבה. אני כל כך פחדתי, גם ממנו וגם מכל הסביבה, לא הרגשתי שאני באמת יכולה לסמוך על מישהו. אני זוכרת גם איזשהו רגע בגילאים יותר מאוחרים, הייתי בתחילת החטיבה, הייתי בחוג ריקוד. סבתא שלי ואבא שלי התווכחו, ואבא שלי בא עם אשתו השנייה, פשוט חטף אותי מהחוג. ולא היה מוכן שאני אענה לסבתא במשך כמה שעות. היא הייתה מתקשרת בהיסטריה, היא לא הבינה איפה אני. והוא לא היה מוכן. בגלל ריב שהיה ביניהם. ואני זוכרת גם רגעים יותר מוקדמים שסבתא שלי לא רצתה שהוא יראה אותי, והוא הזמין למשטרה. אני זוכרת את המשטרה מתחת לבית, והוא ממש כעס, למה היא לא מסכימה שאני אראה אותו. כאילו, ענבל, העולם של המבוגרים, קורא הילד, רגשית ודאי. מעצמו. מעצמו. זה מה שאורטל מתארת. מעצמו. ואז היא מתארת שתיקות או התכנסות פנימה. היא כבר לא יודעת מי. נכון. היא לא יודעת מה היא רוצה. היא לא יודעת מה בטוח. הקשר עם הורה הוא כל כך בסיסי. בביטחון שלנו, הוא הבסיס שעליו אנחנו גדלים. ואותה בדיוק מתארת, איך כשאתה קורא ילד מהבסיס הזה, גם אם הוא בסיס בעייתי, ולא עוטף אותו בתהליך הזה, ולא עוזר לו לראות את הצדדים החיוביים של המולידים שלו, אלא צובע אותם בצבעים דמונים מפלצתיים, אז הרי אנחנו, הנפש שלנו היא בנויה על האנשים המשמעותיים, שהביאו אותנו לעולם, שגידלו אותנו. לאותל אין על מי להסתכל ולהגיד זו אני. אז בעצם כשאת מסבירה את זה, ענבל, אם אני מבינה נכון, ילד יש איזשהו תהליך בתוכו שהוא צריך להחליט אם אני, עם מי אני במערכה הזאת, אני עם אמא, אני עם אבא, אני עם סבתא במקרה הזה, את מי אני שונא, את מי אני אוהב. מי האויב ומי האוהב, מי טוב ומי רע, נכון. מי שחור ומי לבן. הפיצול של הנפש היא אסטרטגיה נורמלית לחלוטין, שלכולנו יש אותה כתינוקות, אנחנו צובעים את העולם בתחילת הדרך בשחור ולבן, כי הוא כאוטי, כי אנחנו לא מבינים כלום. וזו אסטרטגיה מצוינת שאנחנו מפתחים בשביל שיהיה לנו קצת יותר רגוע. וואו, זה מה שהולך בתוך הלב של ילד. כן, אבל כשאנחנו גדלים, אנחנו לומדים להחזיק גוונים. מה שקרה לאותל זה שהנתק הזה יצר מצב שהיא מדורדרת לפצל את העולם. לרק אויבים או אוהבים. ובמקרה שלה היא כבר גם לא ידע מי אוהב. נכון. כי יש לה כל כך הרבה ניכורים, הניכורים התנהגויות הוריות נוראיות, התנהגויות בוגרות לא מטפחות, לא מייצרות בסיס בטוח, לא מייצרות נמל, מבטחים, שילד כל כך זקוק לו. אז הילדה הזאת לא ידע מי בעולם. וואו. ועל מי יכולה לסמוך. גם לא על עצמה. ואיך בכל זאת, הנה אנחנו יושבים כאן היום,
איך בכל זאת, כי זה נשמע בלתי אפשרי, זה כמו מין שטיפת מוח שילד עובר, אגב, אני מניחה שצופים בנו ילדים מנוכרים והורים מנקרים, והבנתי שהם... וגם כל מיני וריאציות של ניתוקים והפרעות קשר שהם לא בהכרח ניכור. בדיוק, ולא בכל שלב, אם בכלל האדם מודה שהוא כזה. נכון, נכון. זאת אומרת... אורטציה דיברה על זה, על האשמה והבושה, שזו ביצה תובענית מאוד למשפחות, במצב הזה, גם לילדים וגם להורים, ביצה תובענית מאוד. מניחה שכשמתחיל תהליך של ריפוי, מתחיל תהליך של יציאה מזה, בעזרת השם, אמבל, איך חודרים אל ילד כזה? כי הוא באמת, יש תיאור מקסים שלך של שמיכה קוצנית. כן. שכאילו הילד מרגיש איכשהו שהוא עטוף. כמו דורבן. כמו דורבן, אבל החוצה הוא משפריץ קוצים. נכון. אורטל בדיוק דיברה על זה, על האלימות שיצאה ממנה, אגרסיה, התוקפנות. אז איך בכל זאת הורה שמתגעגע לילד שלו, שאין מילים להסביר מה הנפש של ההורה עוברת, את נגעת בזה קודם דרך הסיפור הפרטי שלך, אבל איך חודרים אל ילד כזה, או איך ומה מרגיש ילד שפתאום, תכף נחזור אלייך, אורטל, שמתחיל לצאת מזה או להבין דברים אחרים על העולם, מה, איך חודרים אליהם? אז יש לי תמונה כזאת שאני תמיד מראה להורים, של דורבן שיושב וארנבת שחופרת חור באדמה ונכנסת מלמטה. הילדים, הדורבנים האלה, כמהים לדבר הבסיסי שילד קמה אליו, אהבה. אהבה, אהבה רכה, מלטפת. מסתכלת בעיניים טובות על הדורבן הזה, הקוצני, התוקפני, לא שיפוטית. מקבלת, מכבדת, נעימה, עדינה, כמו מים על סלע. זה מה שצריך ללמד הורים לעשות. והבעיה היא הרבה פעמים שההורה במצב הזה, ההורה הדחוי, שלפעמים הוא הורה פנטסטי. הוא פצוע. הוא פצוע בעצמו, מהדחייה, בתחושת המחיקה, מהאובדן, מהפירוק. שצריך קודם לעזור לו לאסוף את עצמו, כדי שהוא יוכל להעניק לילד הקוצני נכון, הזה. נכון. אהבה. אהבה רכה ועדינה ואימהית, כמו שנותנת אימא או אבא לעולל. כי גם הוא בן אדם, והוא מקבל את התחייה הזאת, והוא יודע שהוא אדם טוב, והוא אוהב, הוא לא תמיד יודע איך להראות את האהבה הזאת. זה טרגדיה, הוא הופך להיות שבור. זה אנשים שבורים. את רק יכולה לדמיין, כי אי אפשר להרגיש את זה, מי שלא חווה את זה. מה זה שנתלש ממך ילד? וואו, את היית הולכת לישון לילה אחרי לילה, בוקר, צהריים, ערב, עם התחושה שאת מתארת כאן כרגע? אני הייתי הולכת לישון הרבה מאוד לילות וקמה בבוקר לאובדן, לשכול. יש הרבה מאוד הורים שכשאתה מדבר איתם, הם אומרים, אני הורה שכול לילד חי. וואו. באמת, זו חוויה של אובדן, שהיא טרגית, משום שכשאתה מאבד מישהו באמת, יש קבר, יש שבעה, יש אבל. פה יש אדם חי. זה אובדן שאין לו סוף. אי אפשר להגיע איתו לקבלה, משום שיש שם ילד חי. והוא כבר לא הילד שלך. מה עשית? איך החזרת אותם אלייך? אז בשלב הראשון, בעיקר החזרתי את עצמי לעצמי. הייתי צריכה להזכיר לעצמי, מי אני? שאני טובה? מי אני? מי אני? אם אלה המראות שאני מקבלת, מי אני באמת? ומה אני צריכה בשביל לשרוד את זה? ואני אגיד משהו שלפעמים קשה לתפוס אותו, אבל אנחנו מביאים ילדים לעולם, ואנחנו חושבים שאנחנו מביאים אותו בשבילם, אבל הרבה פעמים אנחנו מביאים אותו בשבילנו, בשביל האושר שלנו. לא הרבה פעמים אנחנו מביאים את הילדים שלנו בשביל האושר שלנו. לי לקחו אותם. אני הייתי צריכה להחליט שאני מייצרת לי אושר גם בלעדיהם. וזו בחירה מאוד דרמטית ולא טריוויאלית. והאפשרות שלי לבחור את זה הייתה מה שעזרה לי להחזיר את הילדים האלה. כי לילדים מאוד קשה לחזור להורה שאין לו בשביל מה לחיות. ילדים, במיוחד במצב הזה, שהם כל כך פצועים, צריכים הורה שיפתח את הדלת, ויפתח את הידיים, ויפתח את הלב, ויראה אותם פנימה, ויוליך אותם דרך,
וילמד אותם את מה שהם בכלל לא ידעו שהם זקוקים לו. איך נראה קשר בין הורה לילד? את המבט הזה מלמעלה, את המבט הדואג, המטפל, המטפח, המגן, זה ילדים שאין להם את זה, ואיך אנחנו יכולים להגן על מישהו אם אנחנו פה? זאת אומרת, הילד בהתחלת הסימונים החדשים, שאני מדמיינת את זה כמו נימים בין מוח ללב, וזה נים אחד שעוד נותר שם, רוצים לראות אמא עם חיות, או אבא עם חיות, כי להורה עם ויטליטי, יש לי לאן לחזור. אז זה העניין שאת מדברת על ההשקעה עצמית. זה גם, אני יכול להישען עליו ואני זקוק לו. לראשונה, סוף סוף, הגעתי למצב שאני מוכן להודות בזה. אני רוצה למצוא מי שאני יכול להישען עליו. ושתיים, זה העולמות של האשמה. שכשילד נתקל בהורה מפורק, זה פוגש את חוויית האשמה הנוראית שהוא סוחב בפנים. על זה בגללי, זה בגלל מה שאני עשיתי, זה בגלל מי שאני. היא סלחה לי, היא לא סלחה לי. ילדים לא יכולים לחיות עם זה, זו חוויה מטלטלת מאוד, וזו אחריות גדולה מדי על נפש שנפצע בגיל צעיר. תארי לנו את המפגש הראשון. וואי, הוא היה נוראי. מה, ספרי? הוא היה נוראי, כי הוא מפגש עם, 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 עם פצע. עם פצע, פצע נוראי. איפה זה היה? במרכז קשר, בכפייה, תחת צו של בית משפט. זו הייתה פגישה מטלטלת מאוד, משום ש... אני אגיד משהו קשה. סליחה שאני כל פעם אומרת דברים קשים. אבל יש בנתק, עם כל הקושי שלו, איזה שקט. חזרה לקשר, היא נראית כזאת. נכון. ואתה פוגש את החיה הפצועה שנהייתה מהילד שלך, ואתה מבין שזו רק ההתחלה, שכל המסע הארוך של הייסורים והגעגועים והנפש השבורה והלב המדמם, היא הייתה רק הקדימון. עכשיו צריך לרפות. היה חיבוק שם? לא, איזה חיבוק. כל היה מין כזה. לא קראו לי אמא, ולא היו מוכנים לגעת באוכל שהבאתי, ואיכלו למותי. הייתה פגישה מטלטלת מאוד, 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 מאוד. כשהיית במודעות מה את עושה שם, את מדברת שם, או היית מפורקת בעצמך? אני כבר לא הייתי מפורקת, כי היה לי שנה וחצי לטפל בעצמי, וטיפלתי. והמזל הגדול שלי שהפכתי עולמות, לחפש אנשי מקצוע שהיו בישראל, לא היו, יותר נכון, לא היו בישראל. אז הדריכה אותי מישהי מאנגליה שעד היום מלווה אותי, וקיבלתי כלים כדי שאני אוכל לרפא את הילדים שלי, לרפא את הקשר שלנו. וזה היה אלפי צעדים קטנים, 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 כמו יציאה משבי. כמו יציאה משבי. אורטל, כשענבל מדברת, את עושה אדפטציה פנימה אלייך ונזכרת ביום שבו משהו בך התחיל להיבנות ונהיה קשר עם אמא, אולי גם קשר עם אבא? קשר עם אבא היה תמיד מגיל קטן, כי תמיד הרגשתי לבד, אז לא הייתה לי ברירה. אז הרבה דיברתי עם עצמי, כתבתי המון, אז משם התחיל הקשר. אבל עם אמא, הרצון לקשר היה מאז שהבת שלי נולדה, כי הגעגוע היה כל כך מודחק, שתמיד שהיו שמים שירים על אמא ואבא, הייתי צימתי באמת, מה צריך אמא ואבא? ככה, ברמה כזאת. בסדר, אז גדלתי עם סבתא מספיק, בסדר. וכשהבת שלי נולדה וראיתי כמה היא צריכה אותי, ואת בעלי, את אבא שלה, ושגם שם יש סיפור של ניקור, אתה תבין, איזה ציזם, אני מוקפת מכל הכיוונים. אז אני מחברת, גם שם אני מחברת. וכשהבת שלי נולדה, אז משהו פנימי אמר לי, יאללה, הגיע הזמן. עכשיו, לי, בגלל האשמה, היה עניין עם גבולות. היה לי מאוד מאוד קשה לשים גבולות, ואצלי אני הייתי צריכה לשים גבולות להורים שלי בדברים מסוימים. כי אני הייתי המון פעמים, ולא, גם לאנשים אחרים שנפגעתי מהם,
כל כך הייתי מרגישה אשמה על זה שאני נושמת, שאני מוכנה לקבל הכל. ולהמשיך להיות מנוכרת מכל הכיוונים, ממילים לא יפות שאומרים, והעיקר שיהיה שלום. ובעלי עזר לי לשים גבול, ודרכו למדתי, וגם אמרתי לאמא שלי, אמא, אני טיפלתי בעצמי, עברתי טיפול בתת מודע, ומאז גם הייתי מטפלת, ושמאוד עזר, תהליך הזה מאוד מאוד עזר לי, ממש ריפא אותי. זה תהליך של פסיכואנליזה? זה היה יותר טיפול בתת מודע, שזה גם היה לימודים שלמדתי NLP, ואחר כך הגעתי למישהי שניסיתי להבין על דברים שאני רוצה להצליח בהם, והייתה לי תחושה שאני לא מצליחה להכיל את הדברים שאני משיגה. עכשיו, ברור שזה בדיעבד, זה בעצם משיגה את האהבה שאני רוצה כל כך, שזה הגעגוע לאהבה, אבל לא הבנתי את זה אז. אבל איך ההורות מייצרת בנו איזה שהם הבנות אחרות על, על הריברס של, של מה שאנחנו עברנו? ואיך הקשר לבורא עולם? החיבור לבורא עולם בעצם זה מזה שאני מבינה שכל פעם שאני מתחברת אליו, גם דרך מצוות מסוימות שנקחתי על עצמי, אז משהו גם בניקור נרגע. זאת אומרת, אחת התובנות שלי, שכלפי הסיפור חיים שלי, זה שהניקור בעצם מראה לי, הראה לי איזושהי תובנה שאותה, אל תשמחי על בשר ודם. תשמחי רק על בורא עולם, זהו. זה בסך הכל בא להראות לך שאת לא צריכה לסמוך על בשר ודם, כי כולם טועים. זה לא שאנשים רעים, יש בנו גם טוב וגם רע. ולמדתי גם כלים טיפולים לפי בעל התניה, אז בכלל למדתי את הנפש הבהמית, הנפש האלוקית, וכל המורכבות הזאת. וזה עזר לי מאוד ועוזר לי מאוד להבין שאני לא צריכה לצפות מאף אחד לשום דבר. להפך, אני צריכה רק לפנות אליו, כי אם אני רואה משהו על הקרובים אליי, אם אני באה ומאשימה אותם וכועסת עליהם, אז אני בעצם לא מבינה את המסר. אני לא מבינה את השיעור שאני עוברת כאן. אז יכול להיות שיעור בלעצור, להוריד את הנתינה, וזה יכול להיות שיעור בללמוד לקבל או ללמוד לתת. אז הכל בסוף זה עבודת המידות, זה מתחיל משם. כשאת שעושים מצוות, אף אחד לא באמת יודע איך אנחנו עושים אותם. זה כל כך פרטי בינינו ובין בורא עולם. נכון. וזה מחזיר לאדם את ההבנה כמה כוח יש בו, בשמירה העצמית שלו. אף אחד לא יודע איך ברכתי ברכת המזון, או איך נטלתי ידיים, או איך דיברתי אל ילד בחדרי חדרים. אבל האדם ואלוקיו יודעים, זה מחזיר לעצמנו את הכוח הזה. נכון, גם את האחריות. לקחת אחריות. נכון. אז בעצם את לאט לאט מחזירה את אורטל לאורטל, ולא נהיית נמסה בין כל המבוגרים האחראים שלא היו שם בדיוק משהו. באחריות שלהם לקרוא לכאן או לכאן. כן, גם החיבור לאלוקים בנה לי עמוד שדרה. עמוד שדרה של להבין, לדעת להבין מה טוב, מה לא טוב, מה נכון, מה לא נכון. לדעת גם להסתכל על הצד השני, וגם כשהוא, איך אמרת, דורבן, גם כשהוא דורבן כלפיי, אז לא להרגיש את התחייה, שזה הנפש הבהמית גורמת לנו להרגיש שאנחנו תחויים, שאנחנו נפרדים מהצד השני. אבל זה לא זה, זה בסך הכל בן אדם שרוצה שיראו לו שאוהבים אותו. כי כנראה הוא לא קיבל את זה מספיק. אז זה ממש, החיבור הזה גורם לי להיות במקום בריא. במקום שרואה לא רק את עצמי, גם את האחר. כמה טבעי מה, מה שאורטל מבקשת היום. ענבל, אתם בקשר, אתם משפחה רגילה, אתם מבלים יחד, חיים יחד. תני משפט סיכום על זה. אני תמיד אומרת, הילדים שלי לא חזרו לגור בבית, אבל הם חזרו הביתה. ואני אימא יותר מאי פעם. יש להם אותי ולי יש אותם, ויש בזה משהו שלא תלוי בדבר. אם יש משהו בחוויית הניכור שמייצר תחושה של מחיקה של הקשר הזה, של נתק, המסע הזה לימד אותנו שאת מה שיש לנו אי אפשר לקחת. אתם מדברים לפעמים על התקופה ההיא? אנחנו מדברים לא באופן ישיר, אבל
למשל, לפני שהתחלתי לדבר על, על מה שאני עוברת ולספר, ישבתי איתם לשיחה ושאלתי אותם אם יש דברים שחשוב להם שאני ידע לפני שאני מדברת, אם יש דברים שחשוב להם שאני אעשה כדי לשמור עליהם. מה הם ענו? והבן שלי שהיה אגוז הקשה, הם שניים, אבל אחד מהם היה מוביל המחנה בהקשר לדחייה שלי, הוא אמר לי משפט שאני נושאת אותו בליבי. הוא אמר לי, אמא, מה שחשוב לי זה שידעו שזה הסיפור שלך. ולי יש את הסיפור שלי. ולאבא יש את הסיפור של אבא. ומה שהוא לימד אותי, זה שהיום הוא יכול להחזיק את הגוונים. והגוונים האלה יכולים להיות מאוד שונים אחד מהשני. מאוד מאוד שונים. אבל הם יכולים לחיות ביחד. וזה בסדר. והוא מרשה לי להחזיק את הסיפור שלי. והוא מרשה לי לספר אותו. והוא לא חש אשמה או בושה כשאני מספרת. זאת אומרת, הוא סומך עליי. שאני שומרת עליו, גם כשאני מדברת על דברים מאוד מאוד קשים. אז בשבילי, אני את שלי עשיתי. וואו, ענבל, את כל כך כנה. מאוד. ממש תודה רבה לך על כל זה. אהבה. ואורטל, ענבל מדברת ולך יש דמעות בעיניים. כן, כן, כי זה מזכיר לי את הרגע שאני ואמא שלי התקרבנו, שכשהבת שלי נולדה, אז פתאום הבנתי שאני צריכה אותה. אני ממש הייתי בהכחשה לזה, ואת שואלת איך, איך בעצם הקרבה לבורא עולם עזרה לי, הרגשתי ממש כל פנימי שמנחה אותי, כל פעם מה לעשות, התקשרי לאימא, תגידי לה לבוא. אז התחיל מזה שהיא לימדה אותי לבשל קצת, עוד צד ועוד צד ועוד קצת. ואז היא המשיך בזה שאני בהתחלה לא הייתי מוכנה בכלל שהיא תשמור על הבת שלי, כי שוב, היא מפלצת, נכון? אז אני לא מוכנה. אז זה היה ממש כמה חודשים שאנחנו, היא הייתה מגיעה אליי כמעט כל יום. גם לא הייתי מוכנה לבוא אליה, תוכיח שאת רוצה אותי. תבואי את אליי. אז היא באה. סוף סוף היא הוכיחה לי שהיא ננחמת עליי. תמיד היא הרגשתי שהיא מוותרת עליי, אבל סוף סוף היא הוכיחה לי שהיא ננחמת עליי. ודווקא זה שהיא באה והגיעה אלינו כמעט כל יום, ועזרה לי, פתאום ראיתי את הצד היפה שבה. כי לא ראיתי בכלל את הצד הזה. הוא לא היה קיים מבחינתי. ואז התחלתי לשאול שאלות מאוד קשות. התחילו לצוף כל מיני זיכרונות, וגם בזמן הזה שאנחנו מתקרבות, אז מן הסתם יש את הצד השלישי שממשיך לנקר, למה את הולכת, ולמה ככה, ולמה ככה, וממשיכים להשחיר אותה, ממשיכים. ובתוך כל ההשחרה הזאת הרגשתי שבורא עולם איתי, והוא ממש מנחה אותי מה להגיד לה, והתחלתי ממש לפתוח את הכל. זה גם מה שאני מלמדת היום משפחות לעשות, לדבר בכנות. אז שאלתי, אמא, האם בגיל כך וכך זה מה שהיה? אז היא אמרה לי, מה כן ומה לא? ואמרתי הדברים מאוד קשים על מה שהרגשתי. ושאלתי, מה כן היה, מה לא היה? ואז דרך הדיאלוג הזה שיצרנו, דרך הכנות הזאת והפתיחות, ממצב של ניתוק מוחלט, אנחנו היום מדברות על הכל. זה ממש מהפך גדול. את רואה אותי ואת אמא שלי היום, את לא יכולה להאמין שבכלל היינו מנותקות. ברמה כזאת. תראו מה זה, ענבל, את אומרת, כל אחד מספר את הסיפור שלו, ויש מקום של כבוד לכל אחד והסיפור שלו. ואת אומרת, אורטל, אני שואלת אותה, האם הסיפורים שסיפרו לי לכל אורך הילדות נכונים, ואני פתאום יכולה שוב דרך שהיא באה לבשל, דרך שהיא שומרת איתי על הילדה, איך רבנו יונה אומר, אחרי המעשים, אפילו הקטנים, נכון. נמשכים הלבבות. וואו. זה באמת נכון. היא גם עוזרת לאורטל לכתוב את הסיפור שלה מחדש. ממש. שזה משהו מאוד ממש. מאוד מבריא. מדהים. ומרפא לילדים שהסיפור שלהם הוא סיפור רע ומקוטע וקשה מאוד. פתאום הם יכולים להחזיק סיפור חיים. שיש בו מורכבויות וקשיים והתמודדויות, אבל יש בו גם כל כך הרבה גוונים יפים. נכון. נהדר. אני כל כך מודה לכם שבאתם לכאן. תודה לך. כמה שאלות וכמה תהיות וכמה דמעות שהיו שם בדרך, ויש גם עכשיו. כמה שאלות אנחנו שואלים, ובהידברות יש מחלקה שלמה, שנקראת נפשי בשאלתי, כדי שלא נשאר לבד. עם השאלות שלנו והמועקות שלנו וסיפורים שלא נסגרו נכון או לא נסגרו בכלל או יכולים להיות מסופרים לגמרי אחרת.
אל תישארו שם עם התקיעה הזאת. תפנו, תבררו, תטפלו, תתנו לחיים יד. תודה שהייתם איתנו. להתראות. אמא. כל פעם כשקוראים לנו בשלוש אותיות האלה, אמא, לעצור לרגע, להקשיב. זה לא מובן מאליו שקוראים לך אמא. הרבה הכרת הטוב. אמא, זאת אני. קוראים לי, כך רצית, כך חלמת. ניכור הורי, קוף, חף, כמה זה יכול לבלבל לפעמים, אבל האותיות הקדושות האלה בעברית המדהימה שבה אנחנו זוכות לדבר, זוכים להגיד, הן מתחלפות ביניהם לפעמים בכזאת משמעות דומה, משמעות הופכית. ניכור בחף הבנו, ניכור בקוף, כמו ציפור, כמו מקור שמנקרת ומנקרת. לפעמים יש לנו בתור הורים, בתור בני אדם, מחשבות שכל הזמן מנקרות בנו, מחשבות שחוזרות על עצמם, מחשבות מציקות, מחשבות נעימות, מחשבות פחות. אפשר להיות רגע בשקט עם עצמנו ורק להקשיב. הפעם לא לצלילים שבאים מבחוץ אלינו, רשרוש של עלים, ציוץ של ציפורים, אלא להקשיב למחשבות של עצמנו, להיות בשקט ולתת להן לבוא בנו, בלי להתנגד להן. וכל רגע ורגע המוח שלנו כל כך פעיל, הוא לא נח לרגע, גם כשאנחנו ישנים, גם כשאנחנו ערים, הוא בתנועה מתמדת. להיות קשובים למחשבות שלנו, לא להתנגד לאף אחת מהן, לא להגיד את זאת אני רוצה ואת זה אני מעדיף שלא, אלא לתת להן לבוא בנו ממילא הן באות. ולהקשיב למחשבה הזו ולזו שבאה אחריה, אפשר לכתוב אותם כתרגיל על דף. גם מחשבות שהן ממש חשובות, גם מחשבות שאנחנו לא אוהבים, גם כאלה שמאוד, וואו, סיפור שלם, שלא תמיד אנחנו מוכנים לספר החוצה, נולד שם פנימה. תקשיבו, בעיקר לעצמכם.